שלום וברוכים הבאים למבזק חדשות הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. אנחנו במבזק מסכם של השבוע, כאשר מצד אחד הממשלה ממשיכה לקדם את ניסיון ההפיכה המשטרית עם אותה רפורמה משפטית שהיא למעשה תוכנית להרס מערכת המשפט, תוכנית לריסוק הדמוקרטיה הישראלית ולשינוי משטר ולמעבר לדיקטטורה. זה מהצד האחד. מהצד השני, מול מהלכי הממשלה, אנחנו רואים התעוררות של העם, התעוררות של יותר ויותר אזרחים ויותר ויותר מגזרים ויותר ויותר חלקים בציבור הישראלי שקמים להתנגד לניסיון ההפיכה המשטרי שמקדמת הממשלה. עכשיו אנחנו רואים גם הצטרפות של אזרחים באופן שהוא חוצה מחנות, שהוא חוצה מפלגות, שהוא חוצה מגזרים. אנחנו רואים שלהפגנה במוצ"ש הקרוב בקפלן צפויים להגיע, הודיעו על כך, צפויים להגיע אלפי אזרחים מהמגזר הדתי, מגדירים את עצמם דתיים, ציונים, דמוקרטיים, אז הם מתכוונים להגיע באלפים לקפלן ולירושלים ולהפגנות ברחבי הארץ. אנחנו רואים יותר ויותר מגזרים שלא רק מדברים ומשמיעים את קולם, אלא אנחנו גם רואים כבר שקמים ועושים מעשה. אנחנו רואים חברות הייטק שמודיעות, גם ראינו השבוע השבתה הראשונה במגזר ההייטק והפגנות, וגם אנחנו רואים חברות הייטק שמודיעות שהן יוציאו את הכסף שלהם מכאן וישימו אותו במקומות אחרים שבהם הם מרגישים שהכסף שלהם יישמר, כי שם אין פסקת התגברות שתוכל להתגבר על זכות הקניין שלהם. אנשים, לא כולם עדיין מבינים שהתוכנית המשפטית להרס מערכת המשפט היא בעצם התוכנית להרס כולם. היא התוכנית להרס הציבור והיא התוכנית לרמיסה כל זכות שיש לנו. וזכות הקניין מבחינת העסקים היא זכות שהיא בסיסית והכרחית. אף אחד לא יכול להקים שום עסק, שום חברה, שום סטארט-אפ, שום מיזם, אם הוא לא בטוח שהמיזם הזה יישאר שלו, אם הוא יחשוב שהממשלה יכולה להפקיע את זה, יכולה לקחת את הרכוש, את הקרקע, את הכספים, את ההון. אז אנחנו רואים כבר שחברות ההייטק מאותתות לממשלה שלא משחקים. חברות ההייטק לא משחקות פה, זה מאוד מאוד רציני. אנחנו רואים חברות השקעה, אנחנו רואים שחברות דירוג האשראי מסתכלות על ישראל וכבר מזהירות, וכבר אנחנו שומעים גם מחברות ההייטק שהמשקיעים בעולם מאססים, עוצרים השקעות, בודקים, ואנחנו בעצם רואים שהממשלה מצד אחד מתקדמת בדוח. אנחנו רואים את נתניהו במסיבת עיתונאים הזויה, אבל המילה הזויה היא לא מתחילה לתאר את מה שראינו. ראינו את נתניהו במסיבת, לא עיתונאים, במסיבת שקרים, עומד ללא שום דמות מקצועית לידו ומספר לנו שיום זה לילה ושחור זה לבן, ותוכנית לריסוק מערכת המשפט וריסוק הדמוקרטיה היא בעצם לחיזוק הדמוקרטיה, ומגבה את הנתונים המומצאים שלו והבדיונות שלו באגדות, בשקרים, בשטויות, ממציא תירוצים שלא קיימים. אנחנו רואים את זה, קל להפריך את זה, אפילו במהדורת החדשות הפריחו את זה אמש, ואנחנו רואים שנתניהו כאחוז אמוק ממשיך לדרור לתוך הדבר הזה. עכשיו, למה הוא ממשיך לדרור לתוך הדבר הזה? כי הוא חושב שהוא יצליח. אבל אנחנו רואים שהציבור, לא רק שהוא לא מתכוון לוותר, אנחנו רואים שגל ההתנגדות הולך ומתגבר, בין אם זה הסטודנטים, בין אם זה אנשי סגל האקדמיה מכל האוניברסיטאות שפרסמו אתמול גילוי דעת שבו הם מתנגדים נחרצות לתוכנית המשפטית, לתוכנית לריסוק מערכת המשפט ולביטול הדמוקרטיה ושינוי המשטר. ואנחנו רואים, אנחנו רואים את ההתעוררות של הכלכלנים, אנחנו רואים איך מאות כלכלנים הוציאו עצומה שאומרת שהדבר הזה יביא לפגיעה, המעבר, התוכנית הזאת, תוכנית שתרסק את מערכת המשפט, היא תרסק גם את הכלכלה הישראלית. עכשיו, זה לא במבזק חדשות הדמוקרטיה שאנחנו אומרים את זה כבר שבועות וחודשים, ומי שמכיר אותי יודע שאני מדברת על הדברים האלה כבר שנים, אבל אנחנו רואים את זה עכשיו מגיע מכלכלנים, משורה ארוכה של מאות כלכלנים מכל הקשת, מכל האסכולות. כולם עומדים ומזהירים שישראל לפני התרסקות. ועכשיו תשאלו את עצמכם, באמת תשאלו את עצמכם,
כל כך הרבה אנשים, כל כך הרבה קבוצות, כל כך הרבה מגזרים, כל כך הרבה חלקים של אוכלוסייה, כל כך הרבה מכל עבר קמים ואומרים שזה הרסני, שזה מסוכן, שזה טירוף הדעת, שהטיעונים של נתניהו ויריב לוין ואנשיהם לא מחזיקים מים, שזה שטויות, שזה הרסני למדינה, שישראל על סף קריסה. ומה ממול זה? נתניהו ויריב לוין וקואליציית העבריינים והמושחתים, הם ממשיכים קדימה. אותם, מבחינתם, אין פה בכלל דיון, הם, מבחינתם, ממשיכים קדימה. והדבר הזה בא ללמד אותנו. ועם זה בבקשה, תלכו ותסבירו את זה לכל מי שסביבכם. הדבר הזה בא ומלמד אותנו שאין פה שום טיעון הגיוני, אין פה שום רצון להיטיב עם הציבור, אין פה שום אינטרס לאומי, ציבורי, שהוא בעד האזרחים, יש פה כוונת זדון. יש כאן תוכנית אפלה לחילוץ עבריינים ונאשמים ממשפט, לביצור שלטונם, לייסוד דיקטטורה, לתת לעצמם כוח בלתי מוגבל ולשים את עצמם מעל החוק. זאת התוכנית שלהם, כל אחד שמגיע מהאינטרס האישי שלו, מהגישה הקיצונית או המטורללת שלו, אבל אין לאף אחד מהאינטרסים האלה שום מפגש עם האינטרס הציבורי של העם בישראל, של האזרחים בישראל, של התושבים בישראל. אין לזה שום קשר לטובת המדינה, אין לזה שום קשר לפטריוטיות, אין לזה שום קשר לטובת מדינת ישראל והחברה הישראלית. זה נגד הציבור, זה נגד המדינה, ואנחנו רואים איך נתניהו, העובדה שהוא אחוז אמוק, ממשיך לפלוט את השקרים שלו, מדבר בהזיות על כל מיני אירועים מהעבר, על מתווה הגז וכולי, אנשים שהובילו את מתווה הגז חתומים על העצומה נגד נתניהו. אתם מבינים עד כמה המצב מטורף? ונתניהו כאחוז אמוק, כי הוא מבחינתו רוצה להימלט ממשפט, והוא לא אכפת לו שתחרב המדינה, לא אכפת לו שלא תהיה פה יותר דמוקרטיה, לא אכפת לו שלא תישאר מדינת ישראל מה שהייתה, לא אכפת לו. הוא איבד את זה, הוא איבד את זה לחלוטין, ואנחנו חייבים להעביר את המסר הזה גם לאנשים שהצביעו לו וגם אנשים שהצביעו בכלל לגוש, לקואליציה. אנשים הצביעו מה שהרגישו, הרגישו, אבל הם לא נתנו מנדט לשינוי משטר, זה לא היה הנושא בבחירות, אף אחד לא הודיע לעם, כן, בוא תבחר בין דמוקרטיה לדיקטטורה, וואלה, יש רוב לדיקטטורה. זה לא היו הבחירות, זה לא רצון העם, אין מנדט לדבר הזה. יש כאן ממשלה שהיא בלתי לגיטימית, שהיא עושה ניסיון הפיכה משטרי שהוא בלתי לגיטימי, ורק מאבק מסיבי ברחובות יוכל לעצור את זה. והחדשות הטובות הן שהמאבק הזה הולך וגובר, הולך ומתעורר. מוצ"ש, 19:00, קפלן, תל אביב, מכל הארץ מגיעים, הפגנת ענק. אנחנו כבר ראינו 160,000 בשבוע שעבר בקפלן ובשאר המקומות בארץ. אנחנו צריכים לראות מספרים מסיביים גם השבוע. המהלך הזה צריך להיות הולך וגדל, הולך וגדל. הפגנות גם ב-19:30, ירושלים, בית הנשיא. הפגנות גם בחיפה, שחל הספורט. באר שבע, ברחבת בית המשפט. הפגנות גם בנתניה. הפגנה גם בהרצליה, הפגנה גם בנס ציונה רחובות וגם במודיעין, ועוד ועוד מוקדים כל הזמן מצטרפים. אבל הכי חשוב, הפגנת ענק בתל אביב, בקפלן, יש כוח לעוצמה הזאת, יש כוח לעובדה שמגיעים אנשים מכל הקשת הפוליטית כדי לומר, ישראל לא תהיה דיקטטורה. ישראל לא תהיה דיקטטורה. עד כאן מבזק חדשות הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. תפיצו את הסרטון הזה. תפיצו את הסרטון הזה וצאו לרחובות.